שאני לא יכול להקליט. אבל תגיד איזה. נודר שאני לא יכול להקליט. אמרת נודר? נודר שאני לא יכול להקליט. עשית ברווחים. נודר שאני לא יכול להקליט. אמרת שאני. עזוב. זהו. יאללה, אני משחק. למה אתה רוצה? כי זה כיף לשמוע את זה. מה כאילו? כי זה ממש כיף, אפילו תעשה את הכי חזק שלך. שמה? נשבע.